תשמעו סיפור. לפני שבועיים, אשתי והחלקות, נסענו לסוף שבוע בגליל. ניכרנו שם מישהי צעירה, ובאנו את השלב. עכשיו היא גרה איתה, בתוך הבית. היא מנתה את המסגרות, את המדרגות, את הסלון, את החרא של התינוק. היא מסיעה לילדים בחוץ, היא מבצעה את הכניסה, היי! היא כתבה את השיר הזה בשבילי. האישה והאחרים, עשינו תיאור אנגלי סופר נחמד את בצל. קפלנו לגלנו עם פרופוסופיה הצרפתי של החטפה, ומאוד סלב, סופרים של הדין שלהם לשם. anyway, גננת הקטוסלי, יש לנו אותם בעיה. הילד לא מקשיב למילה שאני אומרת לו, הוא מעין בריון קטן, הוא פוגע בילדים. הוא משחק איתם אבל כל כך באגרסיביות. רק שנייה אחת, אולי האוזניים שלי קופות או משהו, אולי אני לא מבין את השפה העברית, את אובייסלי לא קולטת ש... החיים שלי... טובים. החיים שלי... בירושלים. הוא ישחץ נהנו יומיים או ככה, ואני מתכוון לקרור אותו לבור צעיף. אני הולך להרגיר אותו על מקום טוב באמת. אלף זה איפה שהם גרים. אגב, אשתו של המקום הזה היא כזה דבר קטן אחרי מקומות. אולי אני אפילו אתן לה איזה טיקטוקי או שניים. מה את אומרת על זה? ימה. סליחה שהתפרדתי. אני רוצה לספר לך סיפור קטן. טיב. רק בבוקר, האישה והאדם, עשינו טיול קטן לפרויקט מאוד יוקרתי, הנחל חופי לבור. יפה. פרויקט עשי עץ סען, איפה שחבר דן קרוב אפשר לומר, מחזיק בין מחל את קומת הפסק האוז. והשם של האיש המסתורי הזה הוא אמר אבי. כן, מוטר. יש שם כבר פתפק כולם על הפריטים והמסדרים שיש לי כבר עדיין לאחרונה. מטפל באוויר זורק לי. אני אגיד לך מה זה. הוא אמר לי, שלום. אני אוהב. תשגיח אותה על ידי אור הירח וחובה. למה לא? רוצים שינוי? לא! רוצים שינוי! לא! רוצים שינוי!
ערב טוב, שוב פעם. רוצה לפתוח לכם את שיר ההופעה הזאת. שיר שכתבתי במיוחד ההופעה הזאת, החגיגית כל כך. זה מספר על אדם שניסה להשיג כרטיסים ללהקה שהוא הכי אוהב, שמתאחדת לפתע, ולא הצליח. והחליט להתפשר על ההופעה הזאת. אני מרגיש אותו לכם באהבה ובחברה. כל המורים הצופים בפנים חודשים, אז תהיה